שלום, שמי רן פייביש, והיום אנחנו נדון בנושא ניהול הדיון בוועדת הערר שלנו. רבים חושבים שלהגיע לדיון בוועדת הערר זה כמו איזה שיח, פגישה פנימית ברשות המקומית שלא צריך להיערך אליה, ומגיעים, מדברים והכל יהיה בסדר. בפועל זה לא כך. הדיון בפני ועדת הערר של הארנונה הוא דיון משפטי לכל דבר ועניין, וצריך להיערך אליו כמו שנערכים לכל דיון משפטי. הערר עצמו מוגש לוועדת הערר של הארנונה, אני מזכיר, תוך 30 יום מהיום שבו מנהל הארנונה נתן את ההחלטה בהשגה ודחה אותה בחלקה או במלואה. הערר מוגש רק ביחס לטענות שניתנו בהשגה ולהחלטה של מנהל הארנונה. כל טענה נוספת, רעיונות חדשים שאתם רוצים להכניס בערר, ככל הנראה יידחו בטענה של הרחבת חזית. זאת אומרת שאתם מרחיבים את חזית המחלוקת, וועדת הערר אמונה לבחון את ההחלטה של מנהל הארנונה ולא טענה חדשות. זאת אומרת, אם ההחלטה של מנהל הארנונה הייתה לא סבירה או לא נכונה, בעניינים האלה הם מתערבים, לא בטענות שהוא לא דן בהם. תשובה בערר. למנהל הארנונה יש את האפשרות להגיש תשובה לערר תוך 30 יום מיום הגשת הערר, אבל שימו לב, בניגוד להחלטה בהשגה, שם על מנהל הארנונה לתת החלטה בהשגה תוך 60 יום, ואם הוא לא עושה כן אפשר לקבל את ההשגה, זה לא הדין בעניין של החלטה בערר. גם אם מנהל הארנונה לא יגיש תשובה בכלל, הוא יגיש לאחר חלוף המועד, עדיין יהיה ניתן לדון בטענות שלו. שמיעת הערר עצמו. שמיעת הערר, כמו שאמרתי בפתיח, זה דיון משפטי לכל דבר ועניין. זאת אומרת שאתם צריכים להגיש ראיות באמצעות מצהירים, אם זה מסמכים שונים למשל שאתם רוצים להגיש לוועדה. אתם צריכים לקיים חקירות של המצהירים, חקירה נגדית של מישהו שהוא מגיש מצהיר מטעם הצד השני, ויש גם אפשרות שהתצהיר לא יוגש על פי החלטה היזומה שלכם, אלא על פי החלטה של ועדת הערר. מי שמגיש מצהיר צריך להתייצב לדיון. נכון, יש בתקנות סדרי הדין אפשרות שאם ועדת הערר קבעה שצריך להגיש תצהיר, אז הצד השני צריך לבקש שאותו תצהיר יתייצב לדיון מספר יום לפני הדיון. באופן כללי, מי שמגיש תצהיר צריך להתייצב לדיון. לוועדת הערר, בגלל שמותב משפטי לכל דבר ועניין, יש גם את האפשרות לחייב בהוצאות. נכון, זה משהו שאנשים זוכרים שהוא לא היה בעבר, והיו ועדות שחייבו, והיו כאלה שלא, והייתה תמיד את השאלה באוויר, האם בכלל יש להם סמכות. יש להם סמכות, חד וחלק, הם יכולות לחייב גם בהוצאות ניהול ההליך וגם בשכר טרחה לטובת עורך הדין של הצד השני. לסיום, החלטת ועדת הערר. החלטת ועדת הערר צריכה להיות מנומקת. החלטה שאומרת שמעתי את הצדדים וקבעתי ש... היא לא החלטה מנומקת. החלטה צריכה להסביר למה הוועדה הגיעה להחלטה שהיא הגיעה. בניגוד לעבר, היום יש נגישות לכל החלטות ועדות הערר, וההחלטות האלה מפורסמות באתר האינטרנט של הרשות המקומית. תודה רבה.